בת שלום. כל טוב. קיבלתי מהזמר והמלחין רן אלירן רשימה שהוא כתב שנקראת בחשיכה שלפני האור. זה מונולוג בשבי. תרשו לי לקרוא אותו באוזניכם. בחושך, ללכת במנהרות הזמן, להסתבך ולאבד את הדרך, לסחול ולפחד לקום פן תקבל מכה, לפקוח את העיניים ולהביט לאחור. הזיכרונות הם איים של אור בתוך החושך. הושט לי יד, תן לי ענף, עלה, פיסת אור, פיסת שמיים וענן בהיר. אני רוצה לחזור, אך היכן היא הדרך? אני על הברכיים כאילו איבדתי את המשקפיים, לא רואה ברור אבל שומע. אני מזהה את הקולות בפנים ואני מדבר אל הפנים היפות, הטובות והמחייכות של חברים, אבל איש אינו עונה. תנו לי צ'אנס, תנו לי צ'אנס, אני קורא פעמיים או שלוש, איש אינו עונה. לא נותנים צ'אנס, לא נותנים בחינם שום דבר בחיים האלה. אתה שומע הד והוא לא עונה לך, אבל אלה לא המילים שאמרת. אתה שומע קולות אחרים, זרים, קשים ומאיימים. אתה חייל במלחמה שבה איש אינו מוותר, ואתה הסה לעולה, בלי אבא ובלי אלוהים. שבוי במוחך, רשרוש חרישי בתוך הדממה, עץ בודד בלב השממה. אתה רוצה לחזור, אל מי, אל מה? שכחת, שכחת, אולי נשכחת, איבדת את קולך, את צילך, את הכיוון שלך, אתה לא יכול יותר, ואז אתה אומר לעצמך, אולי יש עוד תקווה, רק תן לי סימן, איזה צליל, איזה קול, איזה הבהוב, ניצנות, צדק של אור, קצת חום בתוך הקור. אבן נופלת מן הקיר, דלת סובבת על הציר, רק לא לשוב ולצעוד, לא לשוב ולספור, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, לא לצעוד ולספור, שוב בחשיכה, קדימה ולאחור, 6, 5, 4, 3, 2, 1. שוב לנסות ולזכור. יום הולדת, אני ילד, נרות וצעצועים, נשיקות וחיבוקים, חום של אהבה ודמעות של שמחה. אתה גאוות המשפחה. בן כמה הייתי. אמא כל כך יפה ואבא חכם וחייכני, וסבא בפינה שולח לי קריצה בין הברכות, המתנות והפרחים. פתאום, בום, פיצוץ, הכל מתרסק כמו בתאונת דרכים. נעצר ושוב מתחיל לזוז קדימה, בזחילה, בהילוך איטי אינסופי, באותה רכבת ארוכה של אתמול, היום, מחר, ואני בתוכה, בתוך סיפור ריאליטי שנדבק לגופי בחיבוק חונק וסופני. איפה המילים? אני שואל. תודה לאל שיש מילים, מילים של ספרים, של סיפורים ותיאורים של רגעים מהחיים, והם שתים לי בראש כמו דגים במים. אך אלה דגים חלקלקים, חצופים ונדחפים ביניהם להיות בראש התור. אלה דגים רועשים, מצטופפים ומפריעים ומבלבלים את קטעי הזיכרונות בין השעות והימים, החודשים והשנים. הכל מסתובב לי, הכל מתערבב לי בפנים. אני חייב לשבת, לעצור. תן לי סימן. איפה הצפון? איפה תל אביב? והירקון? והמדינה? והצבא? והעולם? והשכינה? אני לא רואה שום דבר. לפעמים אני שוכח את העיקר, אבל אסור לי לאבד את עצמי. אולי באמת אקום קצת לצעוד ושוב לספור. 11, 12, 13, 14. תודה לאל יש הרבה מספרים, והם אף פעם לא בודדים, הם תמיד באים בקבוצות של 10, 100, 1,000, 10,000, ואני אחד, אני רק אחד. חייל אחד שהולך לאיבוד, צועד וסופר, 1, 2, 3, 4, סופר קדימה ולאחור, סופר בחשיכה, מחכה ומצפה לקרן האור שסוף סוף תופיע בקצה המנהרה. רן אלירן.